מותק של חיוך, כתבה ריקי זקן. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, אני עומד מול הראי עם החושך מדבר ומשאיר אותי ער. הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, תמיד ממהר, חייב לברוח למקום אחר, לפני שהוא בורח, הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. אפילו נר דקיק מדליק חושך גדול, מביא צללית אחת, אחר כך גם היא הולכת, הצללית אינה נשארת. הצללית באה עם החושך לבקר, ממהרת למקום אחר. כשנראה לי שהכל בסדר, אני מרגיש לבד כשהצללית עוזבת את החדר. הצללית לא באה להישאר, הצללית היא אורחת, היא רק באה לבקר. מזמינה אותי לרקוד איתה מול הראי ועוזבת, לא לפני שהיא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, מחר נראה רחוק ובלתי אפשרי, אני עומד מול הראי. ובאה קרן אור להעיר, ובבועה של ילד קטן רוקד ושר כמו זמיר. קרן אור דקיקה ומחייכת, אם תרצה חזק, היא אומרת, שהיא נשארת. היא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, ובורח למקום אחר. יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. קוראים לזה שמחה, כתבה ריקי זקן. כשהפה מחייך, גם העיניים מחייכות, גם האף פתאום שמח, האוזניים גם שמחות. כי כשהפה מחייך, כל הגוף מצטרף. חה חה חה, קוראים לזה שמחה. כשהפה מחייך, גם השמש מאירה, גם השמש שמחה, כאשר אתה שמח. כשהפה מחייך, הרגליים רוקדות, ידיים מחבקות, ורואים לך את הגומות.
אח-אח-אח-אח. קוראים לזה שמחה. אדון עם פפיון, כתבה ריקי זקן. מר גורו, אדון עם פפיון, יוצא מן הבית והוא נראה טוב. לצאת אל הרחוב, מביט למראה, מיישר פפיון, מחייך למראה, והמראה מחייכת לו. יש לו רק מילים טובות להגיד, וזה הכל, אחרת הוא לא יכול. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מתעורר לו כך בשקט, מציץ על העולם, מקשיב לקולות, ויודע שהיום יהיה מושלם. וכל מי שעובר מולו יודע, כי רואה בו מחייך, והוא רוצה שתחייך גם אתה, אז לפעמים הוא מתלוצץ. אבל מר גורו לא לץ, לגורו יש רק מילים טובות להגיד, גם לפרח, גם לעץ. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מר גורו, אדון עם פפיון, תמיד בפיו יש לו פזמון, לרגע ראשון ולרגע אחרון. והוא צועד לו ברחוב, זורע טוב מטוב, למר גורו תמיד יש רק מילים טובות להגיד. והוא אומר, זה לא נורא, גם אם קרה מה שהוא רע, גם אם זה רגע קטן של עצב שהחליט לבוא לעת ערב. תשמור בלב ואל תשכח, השמש מחר תזרח. גורו אומר, תשמח, כי אתה יפה, יפה כך, כל כך. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מי שיודע, לשמוח, כתבה ריקי זקן. מי שיודע לשמוח, יכול להתקרב. מי שיודע להבין, לב. מי שיודע להקשיב, הוא יקר. הוא חביב, והוא צועד לו בכלילות, תמיד יש לו סבלנות, והוא מביט בסקרנות. מי שיודע להתבונן מבחין לו בכם, הוא קרוב, הוא חבר, הוא לא סתם אומר.
והוא פוצח ברון, ברגע נכון, מאיר כלנית ישנה, כי הגיע העונה. מי שיודע לשמוח, צוחק בכל הכוח, כי הוא המנצח. אהבה עם מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים, ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.